רוצה מזגן. ושוז הרב, רבי יוסף, הקדוש, עסקו ישנים בבוץ, ובוץ ונעימות. ברוך השם, השם זיכה אותנו, זה ימים כאלה, ימים יקרים מאוד מאוד, וזה לא סתם זכינו, זה היה כמה מעברים, 30 יום של סליחות, תפילות, אלול, אני לדודי, דודי לי, אחרי זה ראש השנה, יום הדין, אחרי זה עשיתי מי תשובה, אחרי זה יום כיפור, כל הימים האלה אנשים מפללים, יראים, קמים מוקדם, מתחננים להשם יתברך, זוכנו לחיים, קפלנו ספר חיים, לא יודעים, צריכים לדעת, זה משפט, להשם ישראל. האדם כל יום שקם סליחות, זה גם כן זכות, כך כתוב בטור. האדם בקש סליחה גם כן זה זכות, כן. ברוך השם, עם ישראל קדוש, כולם מתפללים, כולם לומדים, כולם עושים הכל. מה יום השנה? אין אוטו, אין שום דבר. יום כיפור, אין כלום. זה כל זה חסד השם, עם ישראל קדוש. אחרי זה, אחרי כל התפילות, יום כיפור, כולם מתענים ובוכים, ועושים על חטא, מכים עוד פעם ועוד פעם. פתאום, עכשיו כולם שמחים. זה קונה לולב, זה קונה אתרוג, זה הלולב, מה זה? זה כמו רובה. אנחנו, הצלחנו, מראים דגל. למה קודם בכית, עכשיו פתאום נהיה הכל בסדר, מאיפה אתה יודע? היית למעלה, לא יודע מה הולך, איך זה נהיה? אבל על הצדיקים ועל החסידים, העשיר עמך בישראל, זה שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת. אנחנו בוטחים בהשם. אפילו שיש לנו משפט, יש לנו זה, יש לנו ביטחון. שבכל יעזוב אותנו. הגמרא אומרת, כשבכל אומר, תקעו שופר. איזה שופר? של עין. למה של עין? נזכור לכם עקדת יצחק. וכאילו אתם עקדתם את עצמכם. כל כך כזה שבכל אוהב אותנו. אומר, תוקעים, עוד פעם תוקעים, כדי להעביב את השטן. הוא רוצה את טובתנו, אבל מוכן להיות משפט. אני ראיתי פעם, בלעדי בעלייה, ואני חושב, אומר, מקום שיש אשפה. אשפה גדול, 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 אשפה, אשפה. אבל מה יהיה, אם נמי נקו אותה כל שנה, האשפה אף שתגיע, כל שנה צריך לעשות משפט, לחזור בתשובה, בכלל נקו את האשפה. אבל לעיקר התכנית, שככה מבוטחים באשים. לכן לוקחים לולב, לוקחים את רוב, לאום שאנחנו חסדי בחסדי השם יתברך. אבל, נכון מצד אחד, שאנחנו זוכינו לימים האלה, שאנחנו נותנים שמחה, כמו שפלא יועץ אומר, שלוחו לחיים על ישראל, סערו, בכו כל הזמן, תן להם קצת מלמחה, שישמחו. זה, יש בעם ישראל שני מצוות שצריכים לעשות כל החיים. יראה ואהבה. יראה מהשם וגם לאהוב את השם. על ימי היראה, זה הימים האלה של אלול, פחדים, בוכים, זוכנו לחיים, פלים. כיפור כל היום בוכים, כל שושנה, טוב, זה ימי יראה. איפה אבא? אבא בא אחרי כיפור. כל אחד קונה את רוב. כמה עולה? הרבה כסף, משלם. לולב, כלם. למה? אוהבים, לתוך אהבה. אהבה זה דבר גדול. יראה ולאהבה את שמך. צריך לדעת, גם ירא וגם אוהב. אז אחרי ימי האהבה באים האלה, הימים האלה, באים אנחנו, עושים אהבה, משלמים את רוב לולב, ואומרים, לוקחים את הלולב, דגל, אומרים, מרימים אותו.
אני עולה דמי לשדרה, אני עולה דמי למעלה מצוות, למעלה תורה, לדדסים, כולם מתאחדים ביחד, בשמחה רבה. וגם כן עושים סוכה, והכל יפה, טוב מאוד. מצד שני כתוב, לוקחתי לכם ביום הראשון, ראשון זה חשבון עוונות. אומר כיפור, תכפר. ארבעה ימים האלה אין עוונות. בשמיים לא יודע מה, זה עושה את הלי, זה לוקח לולה, לוקח אתרוג. לא יודע חשבון עוונות. והיום מתחיל חשבון עוונות. אז רבה, היום זה חג, למה יחש בן עבודות? אבל דווקא ככה, כשאדם עסוק, אין לו עבודות. עסוק במצוות, המצוות גם צריך מגינות עליו. אבל אז רבה, ביום שהוא בחופש, יושב, חג, שמחים, יבוא אחד הביתו לשון הרע, יבוא אחד הביתו לדברים אחרים, ולא שם לב, שוכח מה שהיה. ולא תדע לך, חשבון עבודות. זה פירוש אחד. יש עוד פירוש, ראיתי בפעמים תולדתך, אמי, שאנחנו עושים אתרוג ולתקן את העוון של האתרוג של האדם הראשון. האדם הראשון, מה היה החטא שלו? לקחה חווה, ותרי אותו, תעטוב הוא, זה היה אתרוג. אז הראשון של העוונות זה היה אתרוג. אז אנחנו צריכים לכפר באתרוג הזה את העוון. זה ראשון, לחשבון עוונות. חשבון עוונות זה האתרוג שהיה אצל האדם הראשון, שהוא התחלה, זה באים לכפר. אבל יש עוד פירוש שלישי, פירוש יפה, שזה לטובת ישראל. למה? יש יראה ואהבה. עד חג, עד סוכות, זה היה יראה. מעכשיו מתחיל אהבה. מה ההבדל בין יראה לאהבה? אדם שמפחד מהשם, יעשה את עוון, מה יודע איך גיהנה, מי איך זה מפחד. כתוב, עושה תשובה, למה עושה שהוא מפחד? כתוב בגמרא שהעוונות שלו, אפילו שעשה במזיד, הוא עשה תשובה, נעשה כמו שוגג. שוגג כמו מזיד, מזיד זה עוון גדול, אפילו אדם חילל שבת. ועכשיו חזר בתשובה, חזר בוכה, בוכה, למה מפחד? הרי חיים, שבת חיים מיטה. אם לא יהיה לו פה מיטה, אז שם יהיה, ברמנה זה קשה מאוד. מפחד. אז המזיד יהיה כמו שוגג. אבל בשוגג גם כן לא מתחפה לעוון. אם אדם עשה עוון בשוגג, צריך להביא קורבן חטאת. אז יש. אבל אם עושה מאהבה, הוא אומר, לא, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא אבא שלנו. נתן לנו כל המעלות טובות האלה, הוציא אותנו ממצרים. תן לנו ענני כבוד, תן לנו הכל, אני אוהב אותו. זה העוונות שלו נהיה המצוות. אז זה שאומר, עכשיו אנחנו שולחים פרי, לוקחים פרי עץ הדר, כפו בשמחה. אז החשבון, מה החשבון? חשבון כמה עוונות נהיה זכיות. זה החשבון. שכל העוונות נהיה זכיות. למה? עושים את זה מאהבה. כל דבר אדם צריך לעשות מאהבה. זה מצווה לעשות אותה בחשק. לאהוב את השם יתברך. לא מפה שאני מפחד, שאני אוהב אותו. אתה אוהב אותו, אפילו עוון, נעשה לזכיות. לכן, אנחנו נותנים כאלה, עושים זכיות, עושים חשבון עוונות, לראות כמה שיש. אבל, הפשט לא יפשט, גם צריך לזהר חשבון עוונות, לזהר לשון הרע, לזהר ביטול תורה, לזהר כל הדברים לחשוב בדעתו האדם. מה התלגד בדדתי? יש כאלה שאחרי כיפור רואים את הבדוי. אם נתבדינו על זה נהיינו באמת יותר טובים, על זה נתבדינו נהיינו יותר טובים, איך צריך להיות? זה נקרא חשבון עוונות. בכל זאת, זה המצוות שאנחנו עושים אותן מאהבה, זה דבר גדול מאוד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ולכן, הקדוש ברוך הוא אמר שאתם עושים מאהבה, גם אני אוהב אתכם. מה נתן לנו? מצווה שמחה. שמחת בחגך.
אדם שמח, יש לו מצווה. במה ישמח? כל אחד יש לו את הבעיות שלו, איך ישמח? זה יש לו, כל אחד יגיד לך, זה יש לו בעיה כזו. שמחת בחגיך, אל תשמח בשביעות שלך. זה הכל זה מעבר, זה כפרת עוונות מה שיש לך. אבל תשמח שיש לך חג. חכמים, מצוות, כל מה שאתה עושה, מצווה. אתה שמח במצווה. אתה יודע מה זה? מצווה. זה המצווה של שמחה, שאדם יהיה שמח. ולמה יהיה שמח? שאתה אוהב אותנו. נתן לנו ענני כבוד, שומר אותנו עד היום, עם כל הצרות שיש, כשהוא שומר אותנו. זה שמחה גדולה. הכל מרגע זה מצווה. תארו לכם, אדם עשה לולב. ברגע אחד גמר את המצווה, עשה ככה גמר. אחר כך עושים נענוע, זה יד רבנן, זה לא. אבל שמחה זה אורייתא. כל שעה בשעה שאדם שמח. שחלקו נתנו את החג, עשינו ענני כבוד, זה שמח, תקבל שכר. אז יש כל היום הקרמה של מצוות. לא שעה אחת. אמרנו על זה פעם, נראה אנחנו בתפילה. כמה גדולה מזאת שמחה. וגם בשולחן ערוך, בסימן שלם, אז הלכות שמחה. סימן שלם. ואומר מרם בשולחן ערוך, חייב אדם להיות שמח. חייב. יש אדם עצוב כל הזמן, לא יכול להיות שמח. לא, שמח את עצמך. ולא רק הוא חייב, גם אשתו צריכה להיות שמחה. תגידו לי, שמח, יש אנשים מנהלים שמחים. מבוכים אלה שמחים, אבל יש אנשים לא. אומר לי, טוב, נתגבי על עצמו, נהיה שמח. גם אשתו. אבל טוב, אשתו יש הרבה ילדים. זה בוכה מפה, זה בוכה משם, לא יודע, אתה עושה הכל. אם אתה לא משמח את אשתך, אתה לא מוכן בדברי מרן. מרן אמר, חייב הוא לשמוע, ואשתו לשמוע. אתה עושה כל מיני המצאות. לך תקני לה דברים, תקני לה זה, אתה אמר, אשתו תהיה שמחה. יבוא אדם לעולם הבא, קיימת המצווה, אתה משמחה, יגיד, בטח. אני שמחתי כל הזמן, הייתי לוקח את הלולה, פשוט ככה. הוא אומר, אבל אשתך מה? אבל מה אני אעשה? יש לה 10 ילדים, זה בוכה בפה. זה לא. זה צריך להיות שגם אשתך זה יש. זה עושה כל מיני, תעזור לה, תבוא, תביא לה מישהו שיעזור לה. אם לא, לא קיימת. עכשיו, האדם הזה, שמח את אשתו, אני יודע איך שמח, שמח את אשתו. אבל יש לו גם כ10 ילדים. זה מרביס לזה, וזה מקיק. כמו הילדים העבודה שלהם. כל השנה, מה יעשה בית משפט? אז זה לא יודע מה יגמור. ילדים מתקוטטים, משלימים ביניהם. זה כל השנה. אבל לא לכם יגיע חג, צריך שילדים משמחים, מה אתה נותן לי לדבקות? אבל אני אעשה מה לעשות בית משפט כל היום, אני לא אלך לעבודה, לא אלך ללמוד, רק אסתכל על הילדים שלי, על הקטנים האלה. כל הזמן מתקוטטים, מה אני אעשה? ככה זה העבודה שלהם. אתה יודע מה? אתה בכיס שלך תקח כמה סוכריות, תקח גם כן בפלה, תקח מהם הדברים, כל מיני דברים, ואחרי ילד בוכה, זוכר לסוכריה. עוד סוכריה, עוד סוכריה, ישכח את הכל. יחלק, ואם לא, לא קיימת המצווה. שולחן ערוך ככה אומר. אנשים כל הזמן מהדרים באתרוגים, אבל זה גם כשולחן ערוך, אז זה לא מהדרים. צריך להדר גם על זה. שהילדים שמחים, האישה שמחה, נגיד לאשתו האוכל היה היום טעים מאוד, יקיים מצווה. למה? היא תשמח. אבל תגיד לך, לא, זה לא טוב, זה יערות, מערות, זה אסור זה. זה גם בשביל השנה זה אסור. אדם חייב, אדם לכבד את אשתו. וגם כן, אוהבה כגופו. מכבדה יותר מגופו. כך כתבו. אז בנים שלו שמחים. אומר מרן, לא מספיק זה. אלא וכל הנלווים אליו. כל אחד יש לו חברים שלו. חברים, זה כל אחד לפי נשמתו. יש אחד, יש לו חבר כזה, כשייך לו לנשמה שלו. לכן זה חבר שלו. זה ש... יפל, אולי יש את חוכמה, אני יודע. הוא אומר, תראה, יש אנשים, אחים, קרובים, אין להם קשר. רק שיש להם חתונה, מזל טוב, מזל טוב, באים איזה חצי שעה, מזל טוב, ואורחים. יש קרובים, אחים, ככה. יש אנשים, אחד ספרדי, אחד תימני, אחד עיראקי, אחד קורדי. בכל זאת, חברים נורא. איך זה יכול להיות? זה משפחה, לא חברים.
וזה עדה רחוקה, תלויים חברים בכלל. אומר, יש שני סוגי קרובים. יש קרובים בגוף, יש קרובים בנשמה. יש אילן נשמות. זה אלה האחים, הם הקרובים בגוף. הגוף זה גוף. אבל אלה אנשים, נכון? זה אחד וחוף בנשמה, באילן הנשמות, בעולם הנשמות, הם מחובים אחד לשני. אז לכן אלה קרובים תמיד. הנשמה תמיד קרובה. אבל הגוף... אז יש אשר. עכשיו, זה האיש, יש לו חברים. יש אחד, יש לו בעיה כזאת, יש לו בעיה כזאת. טוב, מה יעשה לו? מה נשמע? שאלה הולך, מה יעשה? כל אחד עשות. זה מועיל רק בשמשי שחשנה. כשמגיע חג, לא. צריך גם אלה החברים שלך, שאתה להגיד, ידבר איתם. מה נשמע? אל תגיד לרחם השם תלך. אלא תראה, שמח אותו. תגיד לו איזו מילה שעודד אותו. לא תגיד, זה רגע, יש לך מבלבל את המוח כל הזמן. לא נכון. מה זה מבלבל את המוח? שהוא שבע יוד, תשמח אותו. זאת אומרת, מרן, הוא בכל הנלווים אליו, לא רק שהוא ישמח, לא רק שאשתו תשמח, ולא רק אליו, גם כן נלווים אליו. זה כל כך שם עבודה גדולה. אנשים חושבים שכל העבודה זה רק לבדוק אדרוג. לבדוק את עצמך קודם. שאתה שמח, שהילדים שלך ישמחו, תבוא ללמוד בשמחה, אה, ברוך השם, פה, יושבים פה, כל חג, יושבים, שומעים דברי תורה, היו גם כן חרונה, מרונה, אבל ברוך השם, באים ללמוד תורה, זה דבר גדול. שמחה. כבר דיברנו על זה כמה פעמים בתפילה. מה אנחנו אומרים בתפילה? אתה בחרתנו מכל העמים. מעריכים, מעריך, אתה בחרתנו. איך אומר, אהבת אותנו. רצית בנו, וממתנו. קדשתנו, לא כל כך הרבה מעריכות. בוא נסביר את זה. אתה בחרתנו. מה זה בחרתנו? אתם יודעים, יש בחירות, כל פעם יש בחירות. אבל מהבחירות מה יוצא השם אל האחרית? לא, פעמים יוצא ברמנן. עושים בחירות. אלפים בני אדם, רבבות, רבבות, מיליונים אנשים. כל האנשים האלה, עשה בחירות. איזה בחירות? אותנו. קטן, עם ישראל כנגד כל האומות. אני מוציא את זה. מה שישבים פה בית כנסת, הקדוש ברוך הוא בחר אותנו. שם בחר אותנו. טוב. יש אחד, בממשלה, עושה בחירות. ותלוי בידו הבחירות. כמי שקרוב שלו, מי שזה, שם אותו. אבל אהבת אותנו. לא סתם בחרת בנו, אתה אוהב. אהבת אותנו. אהב אותו, שם אותו בממשלה, שם אותו, נתן לו משרד, אבל לא יודע לעבוד. מה שהוא לקח אותו בשביל שהוא אוהב אותו. אז מה רוצה ממנו? כשהוא בחר בנו. אהב אותנו, הם רוצה מאיתנו. רצית בנו. איזה יהודים יקרים, באים להתפלל, באים ללמוד, באים לשמוע שיעורי תורה, רצית אבל. וכמה, כמה מדרגות. טוב, רצית בנו, אבל לא רצית בנו סתם. נתנו משרה הכי גדולה. וממתנו בכל הלשונות. כל מה שיש בעולם, אנחנו למעלה מהם. עם ישראל. זה גשמי. וגם רוחני. קדשתנו במצוותיך. כל מצווה אדם מתקדש, אדם לוקח ציצית. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. מה אומר? אשר קדשנו במצוותיו. לא אומרים אשר ציווית אותנו. ברגע שאני לוקח את הציצית, אני מקבל גם קדושה. הבראה לנשמה. קדשנו. אתה עושה נטילת ידיים, מה אתה אומר? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שקדשנו במצוותיו. לא רק אתה אומר שציוויתנו. בכל מצווה שהאדם עושה, הוא מתקדש. תראה איזה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כל זה מלאנו, בפסוק הזה, שאתה בחרתנו, מסביר לנו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אתה אותנו, בחרת בנו, קדשת בנו,
ברוממתנו, מכל הלשונות, וקדשתנו. גם רוממתנו, גם קדשתנו. ולא רק זה, קרבתנו. להיות סמוכים למלך. סבח שמו, ישראל קרובים לקדוש ברוך הוא. מלך, כל אחד יכול לקרוב אליו? לא. ואיזה מלך? מלך הקדוש ברוך הוא. את מי קרב? עם ישראל. כל אחד מעם ישראל הוא קרוב להשם יתברך. ואהבתנו, איך אדום? ואהבתנו, שכת אישה, ונפקת חזר, וכן עתיך, ושמך גדול עלינו קראת. זה השם שלך. כל כך הקדמות, מה? כל כך, מה נתת לנו אחרי כל הקדמות האלה? ותיתן לנו באהבה, מועדים לשמחה. היה צריך להגיד, תתן לנו מועדים לעשות סוכה, מועדים לעשות לולב, מועדים לעשות אתרוג, לא. מועדים לשמחה. בשביל לזכות מועדים לשמחה, צריך כמה הקדמות. בחרתנו, אהבת אותנו, קדשתנו. אחרי זה אתה יכול לקבל את השמחה. השמחה לא ביד אדם. השמחה ביד הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו אומרים? בשמחנו השם אלוקינו. לא אומרים, תשמח. צריך לשמוח מהשם. שמחה אמיתית. האדם כל פעם ישמח. מה ישמח? על מה ישמח? אין מה שאנו, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מה? צריך לתת לנו ענני כבוד? לא מספיק שיוציא אותנו ממצרים, גם ענני כבוד. בשביל, כל המלכים מפחדים, אף אחד לא יכול להתקרב. כמה כבוד יש לכם נתן לעם ישראל? מן, במדבר, כל זה. האדם צריך לחשוב על זה. לא העיקר שאנחנו אומרים שהאדם יחשוב יציאת מצרים בחג. יחשוב ענני כבוד. מה זה העיקר לחשוב? העיקר להתבונן ולשמוח שיש לנו את זה. זה העיקר. לא העיקר להגיד יציאת מצרים. העיקר להגיד ענני כבוד. זה לא ככה. העיקר הכוונה. נצייר סיור. היה אחד עשיר, מיליונר. מיליונר. הוא יש לו כוח. מיליונר, כסף אצלו כמו אפר. ויש לו השפעה גדולה באמריקה, בחוץ לארץ, בכל המקומות. זה עלה בדעתו לעשות סוכה. אבל לא עשה סוכה סתם. עשה סוכה כזאת יפה. כל מיני קישוטים, כל מיני דברים שיש בכל העולם. עשה את זה יפה, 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 יפה. באו אנשים מחוץ לארץ, עשירים, מיליונרים, גויים, איזה סוכה, איזה דברים, מביא בכל העולם מה שהכי יפה, שם בסוכה שלו. איזה יופי. כל אחד אומר לו, איזה סוכה, איזה סוכה. אבל השפיע על זה המון כסף, מיליונים. היה אחד בשכונה שלו, בן ישיבה. היה בן ישיבה, אמר, אין לי זמן לעשות סוכות. אני צריך ללמוד תורה. תלמוד תורה, כנגד כולם. אבל צריך לעשות סוכה, אם אדם ללמוד תורה, לא יקיים מצוות ושווה כל התורה שלו. אז לקח לפי ההלכה. שני עדף הנות, ושלישית אפילו צפה. לקח שני קרשים פה פה. שם שלישי צבא, ועושה סוכה וישב, היה שמח מבסוט. שני אלה באו לעולם הבא. זה המיליונר, חשב שכמו שעשו לו פה כבוד, מי יודע מה, שם אותו שם בצד, ואיזה חסו אליו, בסדר, בסדר, נתן לך את השכר שלך. ואני רק בזה אברך, לא טעם ולא ריח, איזה סוכה משונה, שני דפנות טבע, איזה כבוד עשו לו, איזה איש. זה נבהל. אני שילמתי מיליונים, אתם לא מתייחסים אליי. אז אמרו אותי בצד, אני אתן לך עוד מעט משהו. ואילו זה, שני דפנות, אפילו טפח מלמנן, מה זה פה? איזה כבוד, איזה באו מלאכים, מי אבוב שלום, מי אבוב שלום. מה זה פה? הוא נשמע. כתוב, מצווה בלא כגוונה, כגוף בלא נשמה. אתה, נכון, עשית סוכה. זה הסוכה לגוף. מה חשבת שנכנסת לסוכה? תגיד לי. הוא חשב, איפה נשים את התמונה הזאת?
נשים פה או נשים פה. בא אחד עשיר אומר לו, לא תשים פה. אבל לא תשים פה, פה. אולי פה נשים? כל המוח שלו איפה לשים את התמונות. נשים פה, את הקישוט הזה נשים פה. חשבת על יציאת מצרים? לא יודע מה זה יציאת מצרים. חשבת על ענני כבוד? אני לא יודע מה זה ענני כבוד. יפה מאוד. עשית גוף יפה, אבל מת. מת שווה מה שווה הוא? לא שווה כלום. לא התכוונת כלום. אנחנו אומר בן שחי, שכל אדם שנכנס לסוכה צריך להגיד את הפסוק הזה. נו? עזו? שבסוכות ישבו שבעת ימים, כך יגיד. כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי. למה אני עושה סוכה? ושאני מודה לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא במדבר עשה לנו סוכות. ענני כבוד. ככה חשבת? אני דגוף גוף בלי נשמה. אבל הצדיק הזה, שהשני בדפנות, הוא לא אמרו זוכרו עליהם, אלא אין לו זמן, תורה יותר. אלא מה? היה כוונה, כל פעם שנכנס, אני זוכר יציאת מצרים, יש פה סקינס כזה, ואני זוכר גם כן ענני כבוד. הכניס נשמה במצווה. אתה עשית נשמה? אדם מתפלל, יכוון, זה טוב, מה יכוון? לא טוב. אם אדם מתפלל עמידה, בשלוש ראשונות לא כיוון, לא יצא ידי חובה. צריך לכוון. וכל מידע שמוציא מפיו, צריך לדעת מה הוא אומר. כל העמידה צריך לכוון, אבל שלוש ראשונות זה מעקר. יכול להיות בן אדם יבוא לעולם הבא, יגיד לו, לא התפללת, לא התפללתי. בואו נשאל לבית כנסת יזדים, את הגבאי, את הרב, אני יום אחד לא חסרתי. איך אתה אומר לא התפללתי? אמרו חביבי, אתה גוף בלי נשמה, לא כיוונת באבות. שכיוון באבות. צריכים להודות, לשמוח, למה לשמוח? שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ענני כבוד. ועוד ועוד כמה, עתיד לבוא עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. ושכוי יעשה לנו הכל. אני צריך לשמוח. חיכו רגע שאתה שמח, זה מצווה. אהבת אותנו, רצית בנו, שמחת, שמחת, שמחה. אם אדם ירצה לשמוח, אבל במה? שמחת בחגיך. והיית אך שמח. מה זה אך שמח? יש אחד אומר, מה אני אשמח? אני מפסיד, אסור לעבוד בחול המועד, אני מפסיד. או יש חרונה, מרונה, זה לא טוב, ככה, בעיות. שמחת בחגיך. אך שמח. אפילו שיש לך מחשבות אחרות, אתה רק אך שמח. כל הזמן תהיה שמח. אז יש שמחה שיש להם שלך. אדם צריך לשמוח על מה? בחגיך, לא על בעיותיך. שמח תשכח מהכל. והיית אך שמח. אז זהו מה שאנחנו צריכים לעשות. לחבס את השמחה ואת המתרעש. נאמר עוד דבר אחד. שמעתי מרבנו רב רבנן ובעזעתי יעלה ושלום. זאת אומרת, טוב, השם ציווה אותנו לעשות סוכה. מן הדין, מה זה סוכה? תשים שני דפנות, שלישית אפילו טבע. אם כבר עושים סוכה, נעשה סוכה טובה. ארבע דפנות, אדם בית עושה שני דפנות, עושה ארבע דפנות. נעשה ארבע דפנות, חזק, בניין יפה. שני דפנות, מן הדין מספיק. לא נכון מספיק, אבל למה יספיק? אם כבר עושים, נעשה משהו טוב. למה נעשה ארבע דפנות? אומר, זה... זה לא קבע. שיהיה קבע, מה יש? מה, למה לא? אתה מודה לקדוש ברוך הוא, אתה עושה לו דבר טוב, אתה עושה בית כנסת, אתה עושה עראי? איזה בית כנסת יפה זאת? למה אתה עושה גם כשני דפנות? אתה עושה משהו, אתה עושה טוב? אומר, זה העניין כזה. זה הדפנות, זה דפוח הדוש יפה מאוד מאוד. אומר, יש שתי דפנות. אנחנו עכשיו, כל העולם הזה, עד שיבוא משיח, זה הכל זה לא, לא זה. זה לא זה. ציפית לשועה. אנחנו מחכים לשועה. יש שני ישועות. איך אנחנו אומרים ברכת המזון? הרחמן יחיינו ויזכנו ויחריבנו לימות המשיח. אחר כך מה אומרים?
ובנייה בית המקדש ולחיי עולם הבא. שניים, יש ימות המשיח ויש עולם הבא. זה עיקר, זה הכל מה שיש היום, זה לא עיקר. אדם הולך פה, אחר כך הולך לפטרן העולם, הנשמה לא נאבד, הגוף, אבל... אז יש ימות המשיח. ימות המשיח מה זה? זה, העולם לא ישתנה. הכל אותו דבר. אבל מה? אנחנו נהיה, ככה רמב״ם גם כותב בהלכות מלאכים בסופו, שעם ישראל יהיו למעלה, למעלה. כל הגויים העבדים שלנו. נהיה מושלים בכל העולם. ויהיה שפע, הכל יהיה שפע גדול, כלי מילה, מצמיח לנו בגדים, מצמיח לנו עוגות, לא צריך ללכת לעשות עוגות, מלא חיים לעבוד. נכון, היום גם כן הולכים למאפייה, והמאפייה עובדת, משלמים כסף, לא? זה מות המשיח. אחר כך בית המקדש. אחר כך יש עוד משהו גדול. גם הצדיקים האלה שנפטרו מן העולם ונמצאים בגן עדן ונהנים מזה בשכינה, אוספים את כולם. כולם אוספים. ועושים להם דין מחדש בכדי שעכשיו יהיו משהו רוחני, גוף רוחני, נשמה רוחנית לעוד מעט. הגוף גם כן יתקיים. זה משהו, משהו. זה חידושים עצומים זה. אדם חושב, כמה שנים אני חי? זה הדברים מעל מה? לא, זה הלך. לא, הנשמה לא הלכה. זה חיי עולם הבא. זה שאומר. אמר חיינו. וזכנו, קרבנו למות המשיח, זה כמו שאמרנו שהעולם לא ישתנה, רק מה נהיה למעלה למעלה, אבל זה לא מספיק, יש חיי העולם הבא, משהו מיוחד, שעוד הפעם עושים דין לצדיקים, הנשמות, והגוף והנשמה תהיה ביחד, כתוב דברים נוראים, אנחנו לא מבינים, אבל אנחנו מאמינים. אז זה עושה סוכה, סוכה שני דפנות, אתה יודע מה זה שני דפנות? קיר שלם. קיר אחד מות המשיח. הקיר השני חיי העולם הבא. אבל השלישי, העולם הזה, אפילו טפח, לא. זה דברים בטלים על העולם הזה. טפח אחד מספיק לו. לא צריך לא הרבה. לא צריך אדם להשקיעה בעולם הזה. מה אדם יש לו? משאיר את הכל והולך. איזה זה הולך, הולך, מה יעשה לו? ישים רק העולם הבא. היום, כל הזמן מדברים על דירות. באים משאול את הרב שאלה, במקום שאול אותו הלכות, שואלים אותו איפה אני אקנה דירה, אקנה פה, אקנה פה. הרבנים נהיו מתרוויחים, כן? דירה, דירה, אבל זה טוב, זה מוסר. אם בעולם הזה אנחנו צריכים דירות, מה יהיה בעולם הבא? איזה דירה נקבל שם? והגמרא מספרת, שמה מספרת. אומרת, רבי פלוני נפטר. רבן שלי, אמוראים, תנאים, אלה מלאכים. איפה יושב? על יד מי יושב? איזה שכונה? יש שכונות. יש שכונה, פעם היו אומרים חביה. וחביה זה היה שכונה הכי חשובה. היום פעם לא אומרים ככה. יש שכונה חשובה של עשירים. הרב הזה איפה יושב? אומרת הגמרא, הרב הזה יושב על יד הרב הזה. הוא אומר במציאה. והרב הזה איפה יושב? על יד הרב הזה. ולמה הרב הזה לא יושב על יד הרב הזה? אומר, לא יכול. זה מדרגה יותר גבוהה. אז זה לא, זה העיקר. לחשוב על העולם הבא. זה שבא קודם לשיעורים, יושב לו מקום אחר. יש שם שולחן, דירה, של באים שבא קודם לשיעור. זה נותנים לו שולחן מיוחד, אלה באים קודם לשיעור. יש אחד יום אחד בא, יום אחד לא בא, נותנים לו גם כן איזה מקום, אבל זה לא. יש הבדל גדול, זה בא כל יום. זה בא מוקדם, נשים אותו מוקדם. זה בא מאוחר, נשים אותו מאוחר. הכל זה מוכן. לכן יש שני דפנות, שלישית אפילו טבע. זה הכוונה שלה. כי אנחנו צריכים... זה זמן? אה? עוד לא הגיע? אה? עוד כמה? אז לכם זה שלישית אפילו טבע. זה אומר לך שאדם צריך לחשוב שהעולם הזה הוא ערי.
עשה את דירתו עליי, על אדם יכול לקבל כל הדברים האלה. יש גם כן בגמרא סוכה שהיא גבוהה למעלה מעשרים אמה פסולה. זה גבוה מאוד. למה? צריך שאדם ימען ידיעו דורותיכם. זאת אומרת, בסוכות הושבתי. תראה את הסוכך, אני בסוכות הושבתי. אבל אתה למעלה לא רואה. אני לא רואה. יש עוד טעם בגמרא שאדם צריך לשבת תחת שיחך. אם למעלה מעשים אמה, הוא לא מרגיש שהוא יושב תחת השיחך, הוא יושב תחת הדפנות. הדפנות זה עצרו העיקר. יש עוד טעם שלישי בגמרא, בשביל אמר התורה, עשה מדירת עלי חבא ושב מדירת עלי. זה הגמרא אומרת. לכן, אם אדם יעשה גבוהה מ-20 אמה, אז כמו קבע, גבוה, יעשה פשוט. כל שלושה טעמים של הגמרא, זה גם אפשר בא לרמז על הבן אדם עצמו. דבר ראשון, למען ידיעו דורותיכם, צריך לדעת כל דבר, שהקדוש ברוך הוא. כי בסוכות הושבתי, אני הושבתי אתכם. וזכרת כי השם נותן לך כוח לעשות חיל. אדם הולך, פתח חנות, והצליח בחנות שלו. אומר, ברוך השם, הצלחתי. בא לבית, מבסוט. באו קונים, באו, למה? אני יודע איך להסתדר עם קונים, אני יודע איך לדבר איתם. אני יודע מה לקנות. לא נכון. תאמין שהשם נתן לך. כל מה שיש לך, השם. פעם שמעתי מכיר רבי משה שעון, אבא שלו. זה איזה גאון, לא יודע. אני והרעש נפגשו, עושה כולם השם. מה פירוש? זה אדם אחד, יש לו שתי חנויות יש. אוכלים אותו שחורה. כל הזמן קונים, אין לו רגע עבודה, כל הזמן מוכר. השני, אותה סחורה יש לו, אף אחד לא נכנס אצלו. זה רואה מקום מרוויח כל רגע, וזה כלום. גם זה, כשבאים אצלו, קונים הרבה, גם כן מרחם עליו. זה שכן שלי, כולם נכנסים אצלו, אבל לא היה לו זמן לדבר איתו. למה? כזה נכנסים וקונים. יום אחד היה שביתה, אני יודע מה, לא היה עבודה. אמר לו, שמע, מה קורה אצלך? למה אני בך אצלך? אתה לא יודע לעבוד. למה זה? אמרת, אני יודע לעבוד. אני קונה פה, אני הולך מקום פילוני. גם אני, בדיוק מה שאתה עשית, אני עשית. אני הולך בבוקר, אני גם כן הולך בבוקר. אני הולך אצל הסוחר הזה לקנות. כל מה שעשה, כל החוכמות, אז הוא אומר, אני ברש נפגש, הוא עושה, קודם שלא נפגשו, מה חשב? אני חפקח, אני יודע לעבוד, ושאני לא יודע לעבוד. אבל אחרי שנפגשו, הוא אמר לו, מה שאתה עשית, אני עשיתי. עושה כל מה ש... זכרת כי השם נותן לך כוח לעשות. גם אפילו אדם במלוכניות. אדם זכה לקום במוקדם. ומה חושב? אני זכיתי. לא. אתה רצית לקום, בשביל נתנו לך את הכוח, לקום. בא ללמוד תורה, בהתחלה אין לו חשק. פתאום בא לו חשק. מה הוא חושב? הוא חושב, אני התגברתי ולמדתי. יכול להיות שלא נכון. כתוב רבותינו, בא לטהר, מסייענו אותו. בהתחלה לא ילך חשק ללמוד. התגברת. עכשיו מה שאתה ממשיך ללמוד בחשק, לא מכוחך. באו מלאכים, סייעו אותך. אתה לא יודע. לכן אנחנו עושים סוכה. אומרים, ענני קרוב, סתכל למעלה, וידע למען תדעו דרותיכם. גם כן, יש מנדה אמר שאומר, למה פסולה?
שאדם יושב בצל דפנות, גם זה אותו דבר. מה זה דפנות? דפנות זה, זה עוזר לי, זה עושה ככה, זה דפנות. גם כן. דבר שלישי גם כן, עצה בתורת קבע ושב בדירת ערק. למה? בזמנים ההם, בחג הסוכות, זה כמו היום אנחנו שהולכים, קונים מהחנות לחם, קונים מהחנות, לא, זה לא ככה. כל אחד ואחד היה מדינה. היה לו שדה, היה זורע, היה צוחן, היה אופה, היה לו אילנות, חסים פירות, כל אחד. אבל יש שלושה תקופות. יש זמן הזריעה, זה בחורף. יש שבועות, זה חג הקציר, קוצרים. יש סוכות, חג האסיף. מוצאים את כל מה שיש בשדה, מביאים לבית. כל אחד יש לו מדינה. זה חדר של יין, זה חדר של אוכל. זה... משהו, משהו. אז באה התורה ואומרת, שמע, אתה מדירת קבע. אל תחשוב שזה הכל. תעזוב את הבית, אז הכל שטויות. יושב בחדר הזה, סוכה, אין שם מלא במדינה, לא יודע. תדע לך שהכל נותן לך השם ידבר. כל שלושה הטעמים האלה, זה טעמים שגם באדם המוסר שלו. א', שיפתח והשם. שני, שלא ישמח על הדפנות. שלישית, שידע, בפועל, נעשה פעולה, שיצא מדירת קבע ושיצא מדירת ערק. זה מה שהתורה רוצה מאיתנו. שאדם ידע שהכל זה סייעתא דשמיא. אדם יודע שהכל סייעתא דשמיא זה אחרי זה לגמרי. זה אמונה. כל האדם צדיק באמונתו יחיה. אז ממילא, אדם לא מפחד, איך אני אלך לעבוד, איך אני אקבע עצים לתורה, אני מפסיד. מה אתה מפסיד? אתה מרוויח. שאלה ראשונה שואלים את האדם, נסעת ונתת באמונה, קבעת עצים לתורה. זו שאלה ראשונה. שהאדם שואל. מהשאלות הראשונות כבר האדם לא ידע מה לענות. זה בושה. ולמה שואלים את שני השאלות האלה הראשונות? חסר שאלות? יש תרי"ג מצוות. למה שואלים שני אלה? אלא בן אדם יש לו גוף ונשמה. הוא צריך לטפל בגוף ולטפל בנשמה. איך מטפלים בגוף? הגוף עושה אוכל, עושה כסף. אז זהו, נו, טוב, בסדר, תלך לעבוד. אבל שיהיה באמונה. לא תחשב אם תעשה מרמאות, זה טוב. לא אומר, פקח, אתה טיפש, שאתה צריך לחזור בגלגול. תדע לך לרמות אותו, שאתה חזור בגלגול? יש לך שאלה, לך לרב. מה אתה עושה בעיות? לא, אני אעשה חכמה, אסדר אותו. אתה מסדר אותו, מסדר את עצמך. צריך לחזור בגלגול. נסעת ונתת באמונה, זה בשביל הגוף. זאת אומרת, הגוף, אחר כך יש עוד אחד, יש נשמה. נשמה מה צריכה? גם כן אוכל, כמו הגוף צריך אוכל, צריך לעבוד. גם הנשמה צריכה אוכל. מה אוכל של נשמה? תורה. אז קבעת עצים לתורה, לא מלמדת. לא כל אחד יכול ללמוד כל היום. אבל לקבוע, חייב לקבוע. אבל עצים לתורה. שני השאלות האלה שואלים את האדם בהתחלה. וזה כל חג הסוכות. לומר לנו, תקבע לך זמן לתורה, תקבע לך זמן, כמה יהיה מאושר, או יבוא אדם לעולם הבא, שאף יום לא איבד אותו. ואברהם זקן בא בימים. מה זה זקן בא בימים? ודאי אם הוא זקן בא בימים. אלא יש אחד זקן, בן 80. בא לעולם הבא, וכמה אתה? בן 80, בן 90, בן 100. לא, אתה בן 10. מה זה בן 10? יש לי תעודת זהות. כתוב אני בן 80, בן... מה זה תעודת זהות? אתה מפיד לי בעולם הבא, זורקים אותם בתעודת זהות שלו. אתה בן 10. מה זה בן 10? תשמע. כל השנים שאתה עבדת, זה לא שומע כלום. יש כמה שנים, מה למדת תורה? אתה נהיית זקן, הלכת בטוח לאומי, היה לך שכל, הלכת לשיעורים, באת פה, שם, שלומדים כל היום, אז סך הכל עשינו לך 10 שנים, זה אתה. אבל אברהם זקן בא בימים. כל הזקנה שלו היה ימים. לא היה לו כשהיה בטוח לאומי, בא ללמוד. כל הזמן עסק בתורה. לא יכל ללמוד כל היום, אמר, קצת זמן, עבדתי בתורה. כל זה הסוכות, כל הדברים האלה, בא לחזק אותנו שהעיקר הוא העולם הבא, והעולם הזה הבל, העולם הזה לך ערי, לצא מדירת קבע, לצא מדירת... שם זקן, נגיע זמן? אפילו זקן לקיים, מה שאנחנו אומרים,
נזכה לגאולה שלמה, נזכה לביאת המשיח במהרה בימינו, וכולנו שלוחים בלב של דיבה מתורה, ולא יהיה הסגרים, כמו שהפסוק אומר, הוציאה ממסגר שם יפי, להודות את שמך. מה זה המסגרים האלה? לא רוצים מסגרים, רוצים ללמוד תורה, שיכול יעזור לכולנו, לכולכם, זכו שנים רבות, טובות ונעימות, כל טוב ידי נשיח צדכנו, במהרה בימינו, בחיי הרב, בחיי אחד הקדוש, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. וחניה? וחניה קשה אומר, שר השלוח הוא. הדקות בסרטים רבה להם תורה ומשמאל. אני רוצה להגיד לכם, רבותי הדבר, רגע. תדעו לכם, מאמין לומדים פה שיעורים, גמרא, הלכות, ועושים קדיש. העיקר הקדיש זה לא בשביל גמרא. העיקר הקדיש של רבי חנניה. למה? הגמרא אומרת שהעולם עומד על קדיש לאגתה. אגתה מה זה? זה רבי חנניה. אז צריך לכוון טוב. אתה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. אוהב אותנו. לפי כך בא להם תורה ומצוות. שנאמר, אז נע בזמן.